שבוע טוב ומבורך לכל הצופים. השיעור לעילוי נשמת מרת אמי עטרת ראשי רוזה בת אסנת עליה שלום, מרת סבתי עטרת ראשי זויה בת ברוכה עליה שלום, וכן לעילוי נשמת ברוך חיה הכהן בן זויה ז'וריק שלום בן מירה, וכן לעילוי נשמת אנג'לה בת בלה ברטה. וכן השיעור להבדיל להצלחת מור אבי יצחק חי בן זויה, וכן השיעור להצלחת כל משפחת פירו ובפרט להצלחת מרחי בן קצייה וארתור אריאל חי בן שרה ספטה, וכן הלימוד להצלחת כל החטופים שיחזרו לבתיהם כשהם בריאים ושלמים. אז היום בעזרת השם אנחנו נלמד בספרו של הפלא יועץ, ספר יעזו חסידים, ספר שהוא כתב אותו שנתיים לפני שנפטר מן העולם. אז היום אנחנו נלמד על אהבת השם יתברך, איך האדם יכול לבוא לידי לאהוב את השם יתברך. הרי איך האדם מגיע אהבה בבני זוג? כאשר שיש נתינה אז אוהבים זה את זה, וגם צריך לדעת שהאהבה צריכה להיות אהבה שאינה תלויה בדבר, כי אם אהבה שהיא תלויה בדבר הסופה בטלה ואינה מתקיימת. אז אומר פה הפלא יועץ בספרו יעזו חסידים רבי אליעזר פפו, בואו ראה כמה יש לך לאהוב את בורך המפליא חסדו עמך. הוא ברא אותך ונתן בך רוח ונשמה, ונתן לך פה לדבר ולב להבין ואוזניים לשמוע דברי פיו הטהורות והמזוקקות. וכמה דברים שיש בני אדם שחסרים מהם, וגם אתה יכול להיות כאחד מהם. והיטב איתי עמך וברא אותך שלם בגופך, כך אומר הפלא יועץ. והוא המוליכך על פני הארץ, הוא הנותן מחיה לכל, והוא מחיה את כולם, אשר בידו נפש כל חי ורוח. אז אומר פה רבי אליעזר פפו כמה אדם צריך לאהוב את השם יתברך, איך הקדוש ברוך הוא מפליא איתנו חסד. האדם צריך לעשות חשבון נפש ולראות מיום שהוא נולד עד היום הזה, לעשות חשבון נפש כמה ניסים ונפלאות השם עשה איתו. יעבור שנה שהוא עלה למעון ולגן ולכיתה א' והלאה, ויראה איזה ניסים ונפלאות השם עשה איתו. הלאה, שהוא ברוך השם הגיע לגיל בר מצווה, התחתן וילדים והלאה והלאה והלאה, יראה כמה ניסים ונפלאות השם עשה איתו. והרי הקדוש ברוך הוא הביא לנו גם איברים, הביא לנו עיניים לראות, אוזניים לשמוע, פה לדבר, הרי הכל מאת השם יתברך. וגם אומר הפלא יועץ כמה שהאדם צריך להסתכל איזה ניסים ונפלאות השם עשה איתו. יש אנשים
שאין להם עיניים, יש כאלו שאין להם רגליים, יש כאלו שאין להם ידיים. זאת אומרת, הפה ליועץ, תסתכל על מה שיש לך, ותודה להשם יתברך על מה שהביא לך. כי זה לא מובן מאליו, אפילו אדם קם בבוקר, זה כבר בונוס, זה כבר ניסים שהשם עושה איתם. הוא המביא לך לחם חוקיך, ועושה לך כל צורכך, כן, השם יתברך. והשגחתו פרטית עליך, והכל לא לצורכו, רק להנאתך ולטובתך. מה אומר רבי אליעזר פפו, כן, הפה יכולה לדבר, ואין האוזן יכולה לשמוע, כי לא דומיה תהילה. ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יתברך שמו ויתברך זכרו. הוא ברא שמיים ושמי השמיים, ארץ וימין וכל אשר בם. הוא זן ופרנס לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ועיניו פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. אין טוב ואין רע. אז רואים מפה שהקדוש ברוך הוא, כשאדם יפקח את עיניו יראה כמה ניסים ונפלאות השם עושה איתו בכל יום ויום. שהשם יראה האדם כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתו ניסים ונפלאות. הרי תראו, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל בשביל מי? ברא לא בשבילו, ברא את זה בשביל האדם. והוא אומר, הפה ליועץ, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הביא לנו שתי דרכים, דרך החיים ודרך המוות. אז לא מאוחר, שבע יפול צדיק וקם. אפילו יהודי יקר, אפילו נפלת במה שנפלת, תדע לך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, והקדוש ברוך הוא מקבל כל אחד ואחד. כמו שאמרנו בשיעורים הקודמים, שמה זה תשובה? תשובה זה 3 דברים. תשובה זה וידוי, להתוודות על החטא, חרדה, להתחרט על החטא, וקבלה לעתיד, שלא לעשות עוד פעם את החטא. זה 3 הפעולות שהאדם עושה. לפני כן האדם היה משוקץ ומתואב לפני הקדוש ברוך הוא. אחרי 3 הפעולות האלו הוא אהוב לפני השם יתברך, השם אוהב אותו. אז עד הרבה, מי שעושה תשובה מתוך תשובה אמיתית, אז הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. אז קודם כל הקדוש ברוך הוא מסתכל על הלב שלך, אתה רוצה לחזור בתשובה. אז מה עושים? אומר הפה ליועץ שאדם יעשה לעצמו הדר וסייג. זאת אומרת שאדם יעשה לעצמו, יישב עם עצמו ויעשה לעצמו דף, ירשום לעצמו מה הדברים המביאים אותו לידי הנפילה. אז יעשה, איך אומרים, אני לא אגיע לאותו הדברים, אני עושה את אותו הדבר ואני מגיע לידי נפילה, אז אני לא אעשה את אותם הדברים. וממילא אני גם לא אגיע לאותו החטא. כן, אז אדם צריך לשמור את עצמו, לא להיות באותם המקומות ועוד פעם להגיע לאותו החטא. אז אדם צריך לשמור את עצמו כדי לא להגיע לאותו החטא, אז ככה יהיה לך יותר קל צדיק. כן, והאדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הביא לנו 2 דרכים, ברכה והצלחה, כן, לאלירן היקר. והוא נתן לפנינו, הקדוש ברוך הוא הביא לנו 2 דרכים. איזה דרך? דרך החיים ודרך המוות. הטוב והרע הקדוש ברוך הוא הביא לנו. ומה אמר לנו הקדוש ברוך הוא? הוא בחרת בחיים, ובכל זאת אנחנו המלאים בושה וכלימה. אומר רבי אליעזר פפו, לא חשבנו באלה ולא שמנו על לבבנו, כי אם למלות אהבתנו ורצוננו, בין ביתר בין באיסור,
בין בהיתר ובין בהיסור. עד מתי פתים תאהבו פתי, וכי צבא לאנוש ימה, ואם יכול ידע את קיצור מדד ימה מים, הלא קצל ימינו על הארץ, היום כאן ומחר בקבר, ופתע פתאום יבוא ידו, בן אדם שליט ברוח, לכלוא את הרוח מלצאת. אז אומר הפה ליועץ, הרי האדם צריך לבחור בחיים. הרי אומר הפה ליועץ שגם בדור הקודם, וגם תראו, הוא אומר את זה לדור הקודם, הפה ליועץ חי לפני 200 שנה. הוא נפטר בשנת תקפ"ח, 1828. והוא אומר על הדור שלו שהאדם היה עושה הישר בעיניו, מה שנראה לו ככה הוא היה עושה. אז מה נגיד אנחנו בדור הזה, בדור עיקש הוא טלטול, מה אנחנו נגיד על הדור הזה? לכן אין טוב לו לאדם כי אם להרחיק עצמו מכל תאווה. אדם צריך להרחיק את עצמו מכל תאווה ולתת את ליבו לזכור בכל רגע לאהוב וליראה את השם הנכבד והנורא בכל לבבו ובכל מאודו, ולמאוס בתענוגי והבלי העולם הזה. אז אומר הפה ליועץ, הדבר הראשון, אדם צריך להרחיק את עצמו מכל תאווה, והאדם צריך לזכור בכל רגע לאהוב וליראה את השם יתברך ולמאוס בכל הבלי ותענוגי העולם הזה, כי הכל אבל הוא רעות רוח, ולא נוכל להשפיל עצמנו ולהכניע את יצרנו המדיחנו מארץ החיים, כי אם בשבירת תאוותנו, כדי לשוב אל בורנו תשובה שלמה, לעובדו ולעשות רצונו בלבב שלם. קודם כל אדם, אם אדם רוצה להגיע אל המעלה, לעלות בדרך השם יתברך, הוא צריך לשבר את התאווה. כמו שאמרנו, איך אדם מגיע לשבירת התאווה? אלא אדם צריך לעשות לעצמו גדרים וסייגים. זאת אומרת, יישב עם עצמו ויראה מה הדבר שמביא אותו לידי העבירה. מה הדבר שמביא אותו לידי התאווה. כאשר אדם יעשה לעצמו גדר וסייג, כן, אז הוא ככה יכול לשמור את עצמו. ככה יהיה לו יותר קל. ולא נוכל להשפיל עצמנו ולהכניע את יצרנו המדיחנו מארץ החיים, כי אם בשבירת תאוותנו, כדי לשוב אל בורנו תשובה שלמה, לעובדו ולעשות רצונו בלבב שלם. אמרו חכמינו זכרונם לברכה, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה וכו'. וישמר לך מסתכל בנשים, שזה מן הדברים שמוציאים את האדם מן העולם. כמה האדם צריך לשמור על העיניים שלו, ובפרט שהיום התאוות, היום אני לא צריך להגיד לכם, אבל היום בפרט שבקיץ קשה מאוד לשמור על העיניים, אבל האדם צריך לשמור את עצמו כמה שיותר, ובפרט בחור רווק קשה מאוד. אז איך אדם רווק יגיד אני כל הזמן נופל בעיניים, כל הזמן נופל בברית? אז הדבר הראשון, כמו שאמרנו, אדם צריך לעשות לעצמו גדר וסייג כדי לא להגיע לאותה עבירה, לשמור את עצמו. ועוד דבר, ידע הרווק שכמה שיותר להתחתן, ככה זה שומר את עצמו, הוא שומר את עצמו מן החטא. אז כמה שיותר הבחור הרווק התחתן, זה יותר טוב בשבילו, ככה שומר את עצמו. הנה גל היקר הצטרף אלינו, אשריך גל היקר. וישמר לך מלהסתכל בנשים, שזה מן הדברים שמוציאים את האדם מן העולם. ואהוב את הבריות, ודן את כל האדם לכף זכות, כמו שאמרה התורה, בצדק תשפוט עמיתך. עכשיו אנחנו קוראים, כן, 7 שבועות, אנחנו קוראים את פרקי אבות עד חג השבועות. אז
כתוב בפרקי אבות, ודן את כל האדם לכף זכות. יש מצווה מוטלת על כל יהודי ויהודי לדון את החבר שלו לכף זכות. למה? טבע של האדם שכל הזמן הוא מסתכל על השני, ובמקום להסתכל על הדברים הטובים שבו, הוא כל הזמן מסתכל על החסרונות שבו. הוא לא דן אותו לכף זכות. אז באה התורה ומלמדת אותנו ורוצה שנשנה מהטבע שלנו ונדון את החבר שלנו לכף זכות. כמו למשל, אני אגיד לכם, ראית יהודי חרדי נכנס בערב שבת לרשת לא כשרה. עכשיו אתה אומר, ריבונו של עולם, מה חרדי עושה ברשת לא כשרה? מה הוא עושה שם? אלא צריך לדון אותו לכף זכות. אולי הוא צריך עכשיו כל החנות, אולי החנות שהוא רוצה לקנות שמה, הכל אולי סגור, אין לו זמן, זה נוח לו, קרוב לו, אז הוא הולך לקנות בשביל הילדים, הוא צריך בשביל הילדים, הוא צריך מטרנה, הוא צריך בשביל הילדים, טיטולים, כן. אז צריך לדון את האדם לכף זכות. אותו דבר, ראית את חבר שלך עושה איזה משהו, תדון אותו לכף זכות. אומרת הגמרא, ראית תלמיד חכם עובר עבירה בלילה, אל תערר אחריו ביום, שמא עשה תשובה. בגלל זה אדם צריך לדון את כל אדם לכף זכות, ולא למהר וללמד עליו כף חובה. אז איך מחפרים? יש הרבה דברים שיכולים לחפר. קריאת שמע על המיטה זה תיקון טוב לפגם הברית. לימוד תורה, כמה שיותר שאדם ירבה לימוד התורה, התורה מתארת את האדם, מקדשת את האדם, אז זה גם תיקון מאוד מאוד טוב. הוא מאוד מאוד הווה שפל רוח בפני כל אדם, ועסוק בתורה תדיר, בכל עת ורגע שאתה פנוי, עשה תורתך קבע. כן, אנחנו כולנו בדור הזה, 95% עובדים, כולנו בדור הזה עובדים. אז אומר הפלא יועץ, שבכל רגע שיש לנו לעסוק בתורה, נעסוק. יש לך עכשיו בהפסקה בעבודה, יש לך חצי שעה, אז חצי שעה, כמה זמן אוכלים? רבע שעה נגיד, 20, יש לך עוד 10 דקות פנויים, תיקח לך איזה ספר, תלמד איזה ספר 10 דקות, תקבע עיתים לתורה, ובכל הזמן שיש לך זמן, יש לך בערב, לך לשיעור תורה. הנה ברוך השם, הגעתם פה לשיעור, כן, במקום להיות במקום אחר, אתם פה בשיעור, והבטיח הפלא יועץ שכל מי שילמד בספרו הקדוש, הוא ישלם לו במי תבוא. אז זו מעלה גדולה מאוד. כן, למה? האדם אומר, אין לי זמן, כל היום אין לי זמן, אני עובד מהבוקר עד הערב. אז בכל פעם שיש לך זמן, תלמד תורה. כן? אבל יש לנו גם חגים ומועדים, שזה המבחן של האדם. ויום שבת שאדם לא עובד, זה המבחן של האדם. היה לנו יום העצמאות, אנשים לא עובדים. אז זה היה הזמן, המבחן של האדם, שהרי יכל לשבת. אז תגידו לי, עושים מנגל. בסדר, עושים מנגל. בזמן שסיימת לעשות את המנגל, אפשר לשבת וללמוד תורה. זה מה ששואלים את האדם, האם עסקת בתורה, האם קבעת עיתים לתורה. אז כל אדם ואדם יעשה לעצמו זמן, כמו שאמרנו, בעבודה אתה עובד, חצי שעה יש לך זמן, יש לך הפסקה, חצי מזה לאוכל, חצי מזה בשביל ללמוד תורה. כמה שאדם יכול לעשות ולתפוס ולקחת ולתפוס עוד מצווה ועוד תורה, אדרבה, אתה בא לעולם הבא עם הוצאות. הרי האדם לא לוקח איתו לעולם הבא כלום, לא כסף, לא זהב, לא נכסים, לא דירות, לא כלום. האדם לוקח איתו משהו, לא לוקח כלום. מה האדם לוקח איתו?
לוקח אותו תורה ומצוות ומעשים טובים. תורה ומצוות ומעשים טובים, זה הדברים שאדם מגיע לעולם הבא, זה מה שהוא לוקח איתו. הרי את כל אחד יכניסו אותו לבור, המה על המה, מה יש שם? המה על המה, זה יהיה הבית, המה על המה. עכשיו צריך לדעת שהנשמה חיה לעולם, הנשמה קיימת, אבל הגוף לא, הנשמה קיימת לעד הוא לעולמי עולמים, בגלל זה אדם צריך כמה שיותר לאסוף תורה ומצוות ומעשים טובים. תעשה חסד עם האחר. חסד עם האחר. אומר הפלא יועץ, מה זה נקרא חסד? אפילו דברים קטנים אנחנו חושבים מה זה חסד. שתשפוך אלפי שקלים, ותעשה ותשפוך הרבה כסף. לא. חסד זה אפילו בדבר קטן שאתה יכול לעשות. למשל, בא לך יהודי. יש לו שטר של 200 שקל. אומר לך, אתה יכול בבקשה לפרוט לי 100 או 2.51, יש לך, עשית מצווה, עשית חסד מהתורה, אומר הפלא יועץ, עשית מצווה דאורייתא מהתורה. מי ששאל פה שאלה, אני נוהג שלא לענות על הדברים האלו בשידור, מכיוון שזה דברים שלא אומרים אותם בשידור. אתה רוצה לשאול את השאלה, תשאל בבקשה בפרטי, אוקיי? אז כן למצוות. כן. ובכל עת ורגע שאתה פנוי, עשה תורתך קבע, ואל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. וידעת עם לבביך, כי בוודאי לא יצאת ידי חובתך. ומה שהיית צריך לעשות, לא עשית. בכוונה, ביראה ואהבה ושמחה רבה. בדביקה וחשיקה. ושמרת את החוקה. יראת השם תוסיף לדקדק מדי יום ויום, דקה מן הדקה. אז כמה שהאדם צריך לעשות רצון השם יתברך. מיום שהוא קמת בבוקר, אז אתה צריך להודות להשם יתברך ולעבוד אותו עבודה תמה, עבודה ישרה, בשמחה ובאהבה. תפילין, ברכות השחר, תפילין, ברכות השחר, תפילה, זה מעלה גדולה מאוד. שידעו לכם, חברים יקרים, שאדם שמניח תפילין בכל יום, זה אינפוזיה לבורא עולם. אינפוזיה לבורא עולם. איזה יהודי אחד שאני מכיר אותו, אז הייתי רואה אותו כמה פעמים, לו בוא תניח תפילין. הוא היה מתחמק. נכון, אז האדם צריך, אני אגיד לך, האדם צריך לחלק את היום שלו, זאת אומרת, חייב גל הצדיק, האדם צריך ללמוד בכל יום, צריך ללמוד מוסר. בלי המוסר אדם לא יודע ממה הוא צריך לתקן את עצמו. זאת אומרת, הרי האדם ניכר בכוסו, בכיסו ובכעסו. אם אדם יעשו כל היום רק בגמרא או בהלכה, כן, שזה מאוד חשוב, ולא יעסוק במוסר, הוא לא יכול לעבוד על המידות שלו, כי בכל אדם יש לו מידה רעה, בכל אדם לפי מה שהשם טבע אותו, הטביע פה יותר נכון. אז האדם צריך לעבוד על המידות. האדם שיש לו כעס, זה השם ישמור, אז הוא יכול ללמוד את כל הזוהר, אומר הסטפלר הקדוש, האדם יכול ללמוד את הכל. כל זוהר, גמרא, הכל, תלמד את כל התורה, אבל אם אתה
זאת אומרת, מידה אחת קשה מאוד לשנות באדם. אז מה יכול לשנות את המידה של האדם? את המידות של האדם זה המוסר. כמה שהאדם יעסוק במוסר, אז יהיה לו יותר קל לעבוד על המידות. אז עם אדם כזה, קל לך לדבר, לשוחח. אבל אדם שיש לו מידת הכעס, קשה לך מאוד, כן? קשה לך מאוד, איך אומרים? לנהל איתו שיחה. מאוד מאוד קשה. נכון, נכון. אז אומר הפה ליועץ, גל, אומר הפה ליועץ שהאדם עושה צדקה וחסד, שהאדם עושה חסד, אז ידע לו אם אדם רוצה לתרום למישהו, אומר הפה ליועץ, יתרום למישהו שהוא לא יודע למי הוא תורם, זאת אומרת, התורם לא יודע למי הוא תורם, וזה שקיבל את הצדקה לא ידע מי תרם לו. למה? זה המעולה שבא מעולה. למה? אני אסביר לכם למה. כי יש מצב שאדם מקבל על עצמו לתרום X כסף לאיזה יהודי שהמצב שלו לא טוב, כל חודש. נגיד 500 שקל, 1,000 שקל כל חודש. אבל יש מצב שגם התורם בעצמו, פתאום יש לו, המצב הכלכלי שלו גם לא טוב. אז הוא לא יכול לתת לו. עכשיו, אותו אחד יודע שבתאריך מסוים בחודש, אותו אחד הביא לו כסף, הוא יושב ומחכה. כשיש מקרים שהם נפגשים ברחוב, והוא לא נעים לו שהוא לא נותן לו, ולפעמים הוא מוציא כסף שהוא צריך אותו, והוא נותן לו רק כדי שהוא לא יתבייש. אז יש פה, אומר הפה ליועץ, עניין של גזל. אותו יהודי שהוא לא יכול לתת לך, הוא נותן לך, יש פה עניין של גזל. אז מה הכי טוב? הכי טוב לתת את הכסף שאתה לא יודע למי הוא הולך, והוא לא יודע ממי אתה מקבל, ממי הוא מקבל. אז זה מעלה גדולה מאוד. מעלה השנייה, זאת אומרת שאתה יודע למי אתה נותן, והוא לא יודע למי אתה נותן. תן במעטפה, תזכור את זה במעטפה, לך אליו לבית, שים את זה. שים את זה בתוך תיבת הדואר, הוא לא יודע ממי הוא מקבל, זה הכי טוב שיש. ככה זה לא יגרום לבעיות, אחרי זה שאתה לא יכול לתת, זה מעלה גדולה מאוד מאוד. כל איש שאוהב את הצדקות, אוהב את התוכחות. אוהב גמילות חסדים, ואשר בכוחו לעשות עושה, מכניס אורחים, מתפלל תפילתו בכוונה, אפילו אם דירתו בחוץ לארץ, אינו רואה לו דין חיבוט הקבר ולא דין גיהנום. תראו מה אומר פה הפה ליועץ. אומר הפה ליועץ, אדם שאוהב את הצדקות, אוהב את התוכחות, זאת אומרת הוא מקבל מאדם אחר שמוכיח אותו, ואוהב גמילות חסדים, עושה גמילות חסדים בגופו ובממונו, מכניס הביתה אורחים, מתפלל תפילתו בכוונה, ואפילו אם הוא גר בחוץ לארץ, לא שולט פה דין חיבוט הקבר. אנחנו נסביר מה זה דין חיבוט הקבר. אדם שנפטר מן העולם, שמכניסים אותו לקבר אחרי שהוא נפטר, עושים לו קבורה, אז פותחים את הקבר, באים מלאכי החבלה ופשוט שואלים אותו את השם שלו ליום הדין. אנחנו בסוף תפילת 18, אנחנו אומרים, בסוף תפילת 18 אנחנו צריכים להגיד את הפסוק, זאת אומרת, שאם השם שלנו שם, אז נגיד את השם שלנו, או את הפסוק הראשון, את האות הראשונה של השם, ואות האחרונה של השם בסוף. בהתחלה את האות הראשונה, ובסוף שיהיה גם האות. וככה שואלים אותנו ליום הדין. ככה האדם, זה טוב שאדם יזכור את השם שלו ליום הדין. וחיבוט הקבר זה עונש מאוד מאוד קשה. אז אומר הפה ליועץ, תראו מה הוא אומר. שאדם שיש לו, שאוהב את הצדקות, אוהב את התוכחות, אוהב גמילות חסדים, ומכניס רוחים, הוא מתפלל תפילתו בכוונה,
אפילו גר בחוץ לארץ, לא רואה דין חיבוט הקבר ולא דין גיהנום. אין לו גיהנום. היהודי הזה ישר נכנס לגן עדן. אז כמה האדם צריך להידבק במידת הגמילות חסדים, לעזור לאחרים. בואו ראה כמה ישמח לב אנוש אם יאמר לו מלך בשר ודם, שרת לפניי. אפילו על מנת שלא לקבל פרס. ישמח ליבו ועגל כבודו, כי יהיה לו לתהילה ולשם ולתפארת, שהמלך חפץ בשירותו לפניו. אף כי המלך בשרתו לפניו. אף כי המלך הוא אנוש, רימה ותולע. אז אומר הפלא יועץ, אם עכשיו יבוא איזה מישהו, אישיות גדולה מאוד, ויגיד לו בוא, תעשה לפניי כמה דברים, אז אומר הפלא יועץ, אדם ישמח, יגיד, למה לא? זה מדובר במלך בשר ודם, אבל אם שאנחנו משרתים לפני השם יתברך, אנחנו משרתים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא, פנים בפנים נדבר בו, והוא שומע בקולנו, וערבה להשם עבודתנו, ושיח שפתותינו. על אחת כמה וכמה שיש לנו לשמוח, שיש לנו להיות שמחים וזרזים בעבודת השם יתברך שמו. כמה אנחנו צריכים לשמוח שאנחנו עבדים לפני השם יתברך. וכן אמרו חכמינו זכרונם לברכה, הווה אז כנמר וקל כנשר, ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. אז כמה האדם צריך להיות, כן, לעשות את עבודת השם יתברך, כן, לא להתבייש משום אדם. גם שאנחנו נמצאים במקום העבודה, בפרט עכשיו אנחנו נמצאים מספירת העומר, רואים אותנו קצת עם זקן, תגיד לי הכל בסדר? בטח שהכל בסדר. מה לא? למה עם זקן? מה קרה? ספירת העומר. אז כמו שאני אומר, גל היקר, אז כנמר יכול להיות בכל המובנים. כן, אדם שקשה לו קצת לקום בבוקר, אז הוא צריך להיות מהר, לא להגיד עוד 5 דקות, 10 דקות, והוא רואה אותו, הוא קם נגיד ב6, צריך לקום ב6, קם אחר כך בשעה 9, אומר 5 דקות אני אקום, 5 דקות אני אשן וקם בשעה 9, אלא מיד. גם בעבודת השם יתברך, לעשות את הדברים בזריזות. כן. סוף דבר את אלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אז כמו שאמרנו, לחשוב כל הזמן באהבת השם יתברך. כן, כל הזמן, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, איך אדם יכול לבוא לאהוב את השם יתברך? הרי איך אפשר? אז כאשר שהאדם מסתכל על כל הטובות שהשם עשה איתי, הרי השם עושה איתנו בכל יום ניסים ונפלאות. השם עושה ניסים ונפלאות. השם עושה ניסים ונפלאות בכל יום. אדם מסתכל על כל מה שהשם עושה אותו מיום שהוא נולד עד היום הזה, יראה שכל מה שהשם עושה איתנו זה הכל מתנת חינם. כי באמת הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. אבל כאשר שאתה בא ומסתכל על כל הטובות שהשם עושה איתך, אז יותר קל לך לאהוב אותו. ואזי אתה תעשה את כל המצוות בשמחה, אזי גם תקיים את המצוות, ואז כנמר.
כתיב, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. מה זה מפי עליון לא תצא הרעות והטוב? רוצה לומר שאין הקדוש ברוך הוא גוזר על האדם להיות טוב או רע. אין הקדוש ברוך הוא גוזר להיות על האדם טוב או רע. וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה במסכת ברכות, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז ידע האדם שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. הכל מאת השם יתברך. תדע לך, אם אתה רוצה להיות ירא שמיים, הקדוש ברוך הוא לא כותב את זה בראש שנה, תהיה ירא שמיים, לא תהיה ירא שמיים, הוא כותב לך על הפרנסה. מזונותיו של האדם כתובים לו מראש השנה עד ראש השנה. אבל יראת שמיים אתה צריך לעבוד על זה לבד. אלא הקדוש ברוך הוא משים לפניו שתי דרכים. הקדוש ברוך הוא שם לפניך שתי דרכים ותבחר באחד. שיבחר לו האחד. ואחרי אשר החוטא הוא שמפסיד. אמרנו שקדוש ברוך הוא נותן לאדם החיים ואת המוות. מה השם אמר? הוא בחרת בחיים. הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, יש לך שתי דרכים. מה הדרך שאני מציע לך? הוא בחרת בחיים. והאדם שחוטא, האדם הזה הוא מפסיד. כאשר שר מדרך טובה ומאס בטוב, הוא בחר ברע. וכך צריך לבכות לפני קונו על אשר עשה לנפשו. אשר נתן בו כבודה בת מלך, הביא בו נשמה. חלק אלוקה ממה להיטיב עימה, והוא גמל לרע. האדם צריך לדעת שלא קרה כלום. אם אדם אפילו נפל במה שנפל, ידע שיש לו לאן לחזור. הקדוש ברוך הוא הביא לנו מתנה. ומהי המתנה? שמה תשובה. האדם יכול לחזור לקדוש ברוך הוא בכל רגע, בכל עת, כמו שאמרנו, 3 פעולות לתשובה. וידוי, שאדם מתוודה על עבירה שעשה, חרטה שהתחרט על אותה עבירה, וקבלה לעתיד שלא יעשה את אותה עבירה. אומר הרמב"ם, היה משוקץ ומותר לפני הקדוש ברוך הוא. אחרי 3 הפעולות האלה הוא אהוב לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. וזהו שכתוב אחר פסוק מפי עליון, מה יתונן אדם חי, גבר על חטא. בואו ראה כמה תעניות עושה. הוא תחנות ותחינות מבקש כשבנו חולה, או אחד מאהוביו, כי מרה נפשו עליו. בואו אם יש מישהו חולה בתוך המשפחה. הנה היה לנו מקרה לפני כמה חודשים אצלנו בתוך המשפחה. אישה בת 43 קיבלה את המחלה. בת 43. נלחמה על החיים שלה 1 ו7 חודשים, אבל כך גזר המלך, ולא הצליחו לרפות אותה. כמה שהמשפחה עשתה, מה הם לא עשו? רבותיי היקרים, זו משפחה עמידה מאוד. מה הם לא עשו? כל הרופאים שבעולם, הכל, אבל כך גזרה מלכותו של השם יתברך, נפטרה אחרי 1 ו7 חודשים. כל שכן אומר הפלא יועץ שיש לו להתענות ולהתחנן על נפשו לכפר מאשר חטא על נפש והחליה. והתשובה היא הרפואה. מה הרפואה של האדם? היא התשובה. התשובה זה הרפואה לנשמה, לנפש. ובישוב רשע מרשעתו וחיה חיי העולם. מחלוף עדו יפדה איש את בנו וחי לעולם. כתיב יחרט השם כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. ואמרו חכמינו זכרונם לברכה, שכל המספר לשון הרע כאילו כפר בעיקר. אז כמה שאדם צריך להיזהר מלשון הרע. הרי ידוע שאדם מספר לשון הרע על יהודי, אז כל המצוות שהוא עשה עובר לאותו יהודי, והעבירות שעשה אותו יהודי עובר אליו. אז כמה אדם צריך להיות
פתי כדי לדבר לשון הרע. כתיב אשר אמרו ללשוננו נגביר שפתנו איתנו, כאילו אמרו מי אדון לנו. כתיב מי ייתן לך לשון רמייה. אמר הקדוש ברוך הוא ללשון, מה אעשה לך? כל איבריו של האדם מבחוץ ואתה מבפנים. בא הקדוש ברוך הוא ללשון ואמר, מה אני אעשה היום? כן, מה אעשה לך? בא ללשון ואומר, מה אעשה לך? הרי כל האיברים של האדם, הידיים, הרגליים, הכל זה מבחוץ. אבל לשון של האדם איפה? בתוך הפה. ולא עוד, אומר הקדוש ברוך הוא ללשון, אני תיקנתי לך 2 חומות. מה הם 2 החומות? שיניים, כן? אחד של עצם ואחד של בשר. של עצם זה השיניים, ושל הבשר מה זה? השפתיים. ואף על פי כן אתה פורץ גדר, הוא מדבר לשון רמייה. חטא שחוט לשונם. אז כמה שהאדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הביא לנו שיניים והביא לנו שפתיים כדי שלא נדבר לשון הרע. הרי אדם שמדבר, כן, לשון הרע, ידע לו שלפני שאתה מדבר תחשוב. למה? אם לא דיברת, עד שלא דיברת, אז הדיבור הוא האסיר שלך, אבל שדיברת, אתה האסיר של הדיבור. אז כמה שאתה צריך להיזהר מזה. ואף על פי כן אתה פורץ גדר ומדבר לשון רמייה. חץ שחוט לשונם. כתיב ברוב הדברים לא יחטא פשע, לעולם ירבה אדם בשתיקה ואל ידבר כלל, אלא בדברי חכמים או בדברים הצריכים לו לצורך גופו. אז כמה שהאדם צריך לא להרבות, זאת אומרת האדם צריך להרבות בשתיקה, לא לדבר יותר מדי. האדם צריך מעשים, כן, מעשים ופחות דיבורים. יש כאלו אנשים שכל הזמן מדברים, אני אעשה כך, אבל הכל הבל הבלים, הוא לא עושה כלום. צריך לעשות מעשים יותר מדיבורים. ואל ידבר כלל אלא בדברי חכמים ודברים הצריכים לו לגופו. אמרו עליו על רב, תלמידו של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שלא סך שיחה בטלה כל ימיו. רב לא דיבר שיחה בטלה כל ימיו. כל הסך שיחת חולין עובר בעשה, שנאמר ודיברת בם, ולא בדברים בטלים. מה זה דיברת בם? בדברי תורה דווקא. ולאו הבא מכלל עשה, ויש אומרים בלאו ועשה. דכתיב כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר. וכתיב הוגעתם השם בדבריכם. אמר הקדוש ברוך כל העולם אני בראתי ולא יגעתי. כתיב אשר לא ייף ולא יגע. במה אני יגע? במי שמדבר דברים בטלים לפניי. ואוי לו להדור שכך עלתה בימיו שנשתכח תורת איסור זה מישראל. אז כמה שהאדם צריך להרבות יותר במעשים מאשר דיבורים. וכמה שהאדם יכול שלא לדבר דברים בטלים. למה שאדם מדבר דברים, כמו שאומר הפה לוהד, שלפעמים יושבים חבר'ה ואין להם כבר על מה לדבר, מדברים על שטויות. זו אומר תראה איזה מזג האוויר טוב, הוא אומר בקיץ יותר טוב, בחור כבר מדברו כאן דברים בבתיהם, אין כבר מה לדבר.
אז כמה שאדם צריך לדבר, אדרבה, אתה נמצא במקום סעודה עם החבר'ה, עם המשפחה, אז כמה שיותר תרבה בדברי תורה. אם ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברך אותך אתה יכול ככה למשוך את הקהל, אז תגיד להם דברי תורה, ובפרט שאנשים אוהבים דברי אגדה. תגיד להם סיפורים, דברי אגדה, ולמשוך אותם אל אבינו שבשמיים. ואדרבה, לשלמות יחשב להיות בא באנשים וחוברים, חבורות בלילות הארוכות, ובשבתות ובמועדים ומוצאי שבתות. שם ישבו עידן ועדנים לסוח שיחה בתהילה. כמו שאמרנו, כל החבר'ה יושבים ועושים חפלה, במקום שידברו דברי תורה, מדברים דברים בתהילים. ומראי ראה יוצאים, ובאים לדבר כל מיני דיבורים אסורים, אוי לנו מיום הדין, מה נעשה בקום למשפט, אלוהים היוצר ערים, ובורא רוח ומגיד לאדם מה שיחו, עם השם שיתו לבכם, וחוסו על נפשכם, ועל כאבות קונכם, ושמרו את פיכם. ואל תשבו בישיבת בתי כנסת של עמי הארץ, כמה שאדם צריך לברוח ממקום כזה. מקום שמדברים שם באמצע התפילה, צריך לברוח משם. צריך לברוח משם. אסור להיות במקום שמדברים, אסור לדבר בתוך בית הכנסת. רק בין ברכי תלמידי חכמים שבו לכם. תמצא לך בית הכנסת שלא מדברים שם בכלל. ותתענג בדשן נפשכם. אפילו בצורכי גופו לא ירבה בדברים, כי מעט מה שצריך לו בהכרח, וכן בדברי תורה. יהיו דבריו של אדם מעטים וענייניהם מרובים. אבל אם דבריו מרובים וענייניו מועטים, הרי זה עניין סכלות שנאמר, וכל כסיל ברוב דברים. אדם צריך לדבר כמה שיותר בדברי תורה דווקא. כמו שאמרנו, סייג לחוכמה שתיקה. שאדם צריך ונאה שתיקה לחכמים. כל שכן לטיפשים. גם אביל מחריש חכם, יחשב. ופומן דאיניש, מה מחכים אלוהי מהדיבור של האדם רואים מהו ואיך הוא. כן, מהדיבור של האדם שהוא מדבר פעמיים, אתה יודע מהו ומי הוא. כבר אפשר כבר להבין מי זה. אז האדם צריך שתיקה, להשתוק, גם לפני שאתה מדבר, תחשוב מה אתה אומר. כמו שאמרנו, שעד שלא דיברת, הדיבור הוא האסיר שלך, שדיברת, כבר לא יכול להחזיר את המילים. זה כמו חץ. וזה האדם צריך להיות חכם. כשלומד עם אחרים, יהיה לימודו בשובה ונחת וכבוד גדול. בלא צעקה, בלא עריכות, שדברי חכמים בנחת נשמעים. אמר החכם, תוספת הדיבור לקלון ולחרפה. תוספת השתיקה לכבוד ולתפארת. יש לפעמים שאתה נפגש עם מישהו, אמרת מילה שלא במקום, השם ישמור. השם ישמור. אז בגלל זה האדם צריך לדעת, חכם עיניו בראשו, מה להגיד, מה לומר, האם אני צריך להגיד את הדברים האלו, לחשוב מיליון פעם האם להגיד או לא להגיד. למה הדיבור זה מאוד מאוד חשוב, אדם במילה אחת יכול להרוס הכל. זה חכם עיניו בראשו. המדבר ואינו חושב בהשם יתברך, היודע דברה בכל צעדיו יספור. האיש הזה אינו בדרך טובה, כי חובת האדם לחשוב בבורו תמיד, ולשבותו נגד פניו, כמו שנאמר, שיביתי השם לנגדי תמיד.
ולכן ישקול דבריו במידה, במשקל, לבל יחטא. אז כמו שאמרנו, הקדוש ברוך האדם צריך לחשוב תמיד בהשם יתברך. וכל פעם שהאדם חושב בהשם יתברך, כל רגע ורגע הוא עושה מצווה. אנחנו עד כאן. אנחנו בעזרת השם נלמד בספר הלכות בספר חסד לאלפים, לרבנו הפלא יועץ. טוב, אנחנו בהלכה בסימן כ"ה, סעיף י"א. אנחנו בהלכות תפילין. יקרוך 7 כריכות על הזרוע מיושב. אחר כך יקום ויניח של ראש. ואחר כך יכרוך על האצבע הנקראת אמה 3 כריכות מעומד. 1 על פרק אמצעי ו2 על פרק התחתון. אז כשאדם מניח את התפילין, תפילין של יד, מניח אותו בישיבה. וגם את הכריכות עושה בישיבה. אחר כך מה הוא עושה? קם, הוא מניח תפילין של ראש, ואחר כך מה הוא כורך? הוא כורך 3 כריכות על האמה, על האצבע האמצעי, ואומר את הפסוקים, ירסתיך לי לעולם וכו'. י"ב, יעפיל בתליתו, כשמניח תפילין של יד, וכן תפילין של ראש, צריכים להיות מכוסים בתלית. טוב להשחיר הרצועה פנים ואחור. אז כשאדם מניח תפילין, אז מה יעשה? יסתיר את התפילין של יד עם הציצית שלו. כבר. יסתיר את הציצית, את התפילין עם הציצית, ויניח תפילין. וגם התפילין של ראש צריך להיות מכוסים בתלית. והרצועה צריכה להיות גם שחור, גם מבחוץ וגם מבפנים. היום יש את זה הרוב, היום 90% מוכרים את הרצועות שיהיו גם מבפנים שחורות וגם מבחוץ. למה? כי אם זה יתהפך, אז אם אדם יש לו צבע חום אז הוא לא יוצא לחובה, אז אם זה שחור הוא יוצא לחובה. אז עדיף שזה יהיה בצבע שחור דווקא. הלכה י"ג, הטוב הישר שלא יחלוץ התפילין בראש חודש עד לאחר הקדיש, שלאחר חזרת ספר תורה שבאחד. אז כמו שהיום אנחנו נוהגים בראש חודש של להסיר את התפילין רק לאחר שהחזן, השליח ציבור, אומר את הקדיש. כן, לאחר שמחזירים את הספר תורה, החזן אומר קדיש, רק לאחר גמר הקדיש אנחנו מסירים את התפילין. אומר פה הרב, היו הציבור מתפללים מוסף, הוא לא יתפלל עמהם. מה הוא עושה? יסלק התפילין לענות קדושת כתר. אפילו שכבר יתפלל תפילת מוסף לעצמו. אז מה יעשה? יסלק את התפילין לצדדים, כדי שיוכל לענות עמהם קדושת כתר. ואפילו אם הוא כבר התפלל תפילת מוסף, מותר לענות קדושת כתר רק כשהוא מזיז את התפילין. ובכל לא יחלוץ עד לאחר גמר, על כן נקבל לך. אז ביום חול אנחנו חולצים את התפילין רק לאחר, עלינו לשבח ולא לפני. ולא יחלוץ תפילין עד שילמוד בהם תחילה, אחד המרבה ואחד הממית, כי לא יזכה האדם לקנות 3 חלקי נפש רוח ונשמה, אלא אם כן ילמוד עם התפילין.
כן, אז... אז כמה שהאדם אומר הפה לא יועץ, אדם ילמד כשהוא מניח תפילין, ילמד עם התפילין, ילמד תורה. זו מעלה גדולה מאוד. למה? כי לא יזכה האדם לקנות 3 חלקי נפש רוח ונשמה, אלא אם כן שהאדם ילמד עם התפילין. כשילמוד בתהלית ותפילין יכוון לייחד השם המיוחד באופן זה, יעורר ליראה את השם מאות י' ולאהבה להשם מאות ה' הראשונה, והתורה מאות ו', והמצווה של התפילין מאות ה' אחרונה, לייחד השם המיוחד בייחודה שלים. כן, אז פה מביא הפה לא יועץ שאדם צריך לייחד את השם. אז שהוא מייחד את השם, אז יעורר את האהבה ליראה את השם מאות י' ולאהבה את השם מאות ה' הראשונה, והתורה מאות ו'. אז כמו שאמרנו, אדם ילמד כמה שאדם יכול, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. וביום שיש ברית, כן, בתוך בית הכנסת, באת להתפלל תפילה בתוך בית הכנסת, ופתאום מכריז החזן יש ברית לאחר התפילה, אז עדיף לחלוץ את התפילין לאחר הברית, עד לאחר הברית. ויש סוד נשגב, וכן ראוי לנהוג גם מי שאינו יודע הטעם, כי מצוות השם יתברך שמו פועלת בסגולה, ועושות רושם למעלה, ואף שנעשה בלתי הכוונה הפרטית, רק שיכוון בכללות שעושה המעשה הזה רק לקיים מצוות השם אלוקיו, ולעשות נחת רוח לפניו. אז גם שאדם לא יודע מה הטעם, שאדם יעשה, יש בזה מעלה גדולה. הוא מכאן הזרה לדקדק בכל מעשה המצוות, שיהיו כסדרן וכמשפטן, כי אין איתנו יודע רמזיהן וסודותיהן. כך כתבו הפוסקים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. גם שאנחנו לא יודעים את הסוד, אז אנחנו לא יודעים, אנחנו צריכים לנהוג בתמימות. ואני אומר, ומאחר הודיע אלוקים אותנו את כל זאת, כן, שכל הדברים האלו, כל הדקדוקים האלה של המצוות סודם נשגב וראשם מגיע השמיים ועושות רושם למעלה. וכבוד שמיים מתרבה על ידם. הנה ככן. כל המזלזל בהם באומרו, די לי לקיים הדברים המעכבים מעיקר הדין, הרי זה נמצא שלא חש על כבוד קונו. זאת אומרת, אדם שאומר אני עושה את זה כדי לקיים, זאת אומרת לצאת ידי חובה, אינו חש על כבוד השם יתברך, בהיות לאל ידו להרבות כבוד שמיים, ובוודאי שעל הכל יביא אלוקים במשפט לפי מה שהוא אדם, ולפי כוחו ולפי ידיעתו והשגתו. ובפרט בעלותו במעלות אחר מותו, הקדוש ברוך הוא מדקדק ומעניש על דקדוקים כחוט השערה. זאת הייתה לי לרשום בקונטרס זה, ואיזו דרך ישרה לצאת ידי כל הדעות. אז אומר הפה לא יועץ כמה שאדם יכול לעשות בעבודת השם יתברך, כמו שאתה במקום עבודתך. אתה יודע אם אתה תעשה עכשיו, אתה תעשה קצת יותר מההשתדלות שלך, אתה יודע שהבעל הבית, הבוס, יעלה לך את המשכורת. אז אתה, נכון, אתה תשתדל יותר גם פה בעבודת השם יתברך, לא כדי לצאת ידי חובה, כן, לא כדי להחתים את הכרטיס, אלא אתה תעשה הכל כדי לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות קצת יותר. מעלה גדולה מאוד. הוא אם אינו יכול להישמר מהיסח הדעת ומהפכה ומהרהורים רעים וכדומה, יותר טוב להקדים לחולצה. אם אדם יש לו בעיה, כן, הוא לא יכול להישמר בהם, יש לו הרהורים רעים,
אדם שיש לו בעיה במעיים, כן, יחלוס את התפילין לפני, רק לפחות יהיו עליו עד אחר קדושת ובא לציון, וביום שיש ספר תורה שיחזרו ספר תורה ויניחו בהיכל. אז אמרנו, עדיף להסיר את התפילין רק לאחר עלינו לשבח. אומר הפה ליועץ, אדם שיש לו ערעורים רעים ואדם שהוא לא יכול לשמור את עצמו מהפכה, אז מה עושה הפה? אומר הפה ליועץ, לפחות יגיד אשרי יושבי ביתך ובא לציון עם התפילין, ויסיר את התפילין לאחר מכן. ביום שיש ספר תורה בשני וחמישי יסיר את התפילין עד לאחר שמחזירים את הספר תורה להיכל. רק לאחר מכן הוא יכול להסיר את התפילין. ועל כל פנים לא יחלוס את תפילה בפני הספר תורה ולא בפני היכל הקודש, אלא יחזיר פניו לצד אחר, כי זה דומה למה שאמרו שאסור לחלות תפילה בפני רבו. אז אדם צריך לדעת שלא להסיר את התפילין בפני הספר תורה ולא בפני היכל הקודש. אלא מה יעשה? אלא יחזיר את פניו לצד אחר, יעשה ככה מן הצד, כי למה יש לנו הלכה שאסור לאדם לחלוס את התפילין בפני רבו. אז בפני ספר תורה, בפני היכל פתוח, לא מסירים את התפילין. מה עושים? מחזירים את הפנים לצד, עושים את זה מן הצד, ומותר להסיר את התפילין. הלכה י"ד. כתב הרמב"ן, ומורנו הרב רבי חיים ויטל, שחייב כל אדם לומר 4 פרשיות של תפילין בעודן עליו, פרשת שמע, והם שמוע, כבר אומרם בקריאת שמע, ופרשת קדש והיה כי יביאך, יאמר קודם התפילה. אז קדש ויביאך, אדם שמניח תפילין, צריך להגיד את זה לפני התפילה, כן? את 4 הפרשיות אדם צריך לומר, קדש והיה כי יביאך, ושמע והם שמוע, הוא אומר את זה אחרי זה. אם אדם לא היה לו זמן לפני התפילה להגיד את קדש והיה כי יביאך, מה הוא אומר? הוא אומר את זה אחרי התפילה. הלכה ט"ו, צריך שיהיו ציצית ותפילין עליו בשעת קריאת שמע ותפילה, ומוטב שיתפלל ביחיד, ולא יקרא קריאת שמע ויתפלל בלא תפילין. אלא אם כן אין לו תפילין וחושש שלא תהיה שעת קריאת שמע ותפילה עוברת עד שימצא טלית ותפילין, אז יקרא קריאת שמע ויתפלל, וכשיזדמנו לו תפילין יניחם ויקרא בהם קריאת שמע. אז שהאדם מתפלל תפילת שחרית, הוא צריך להיזהר שיהיו עליו תפילין ציצית ותפילין עליו. חייב. ואם האדם אין לו, כן, אז מוטב שיתפלל ביחיד, יתפלל ביחיד עם תפילין וציצית. לא יתפלל בלי הדברים האלה. אבל אם הוא יודע שעד שהוא ימצא תפילין, עד שימצא ציצית, הזמן של תפילה עוברת, וכבר לא יוכל להתפלל, לא יוכל להגיד קריאת שמע, אז יכול להתפלל תפילה וקריאת שמע, ולאחר מכן שיניח תפילין, יחזור עוד פעם על קריאת שמע, זה גם טוב. עדיף קודם כל להתפלל תפילת 18, תפילת שחרית עם תפילין וציצית, ואם הוא יודע שיהיה לו לאחר זמן, ואפילו ביחיד, אבל הזמן לא עובר, זאת אומרת, הוא יוכל להגיד על קריאת שמע ותפילה, אז יתפלל ביחיד. אבל אם הוא יודע שאין לו תפילין, ולא יהיה לו ציצית הרבה זמן, רק לאחר שיעבור הזמן, אז עדיף שיתפלל בלי תפילין, ולאחר מכן שיגיע תפילין לידיו, יניח תפילין ויגיד קריאת שמע, יגיד קריאת שמע עם התפילין. טוב, אנחנו הגענו נלמד עוד הלכה אחת ואנחנו נסיים. עוד סימן אחד. כמה שאפשר לתפוס, אנחנו נתפוס. סימן כ"ו. דין מי שאין לו אלא תפילין אחת. אם אין לו אלא תפילה אחת, כן, יש לו רק תפילין של יד. מה הוא עושה? מניח אותה שיש לו, הוא מברך עליה. והוא הדין אם יש לו שתיהן. ויש לו איזה אונס, כן, אדם לא יכול להניח אלא אחת. מניח אותה שאו שיש לו איזה פצע ביד, הוא לא יכול להניח, או שהראש שלו יש לו פצע והוא לא יכול להניח.
ושיש לו שום עונש שאינו יכול להניח אלא אחד, מניח אותה שיכול. ואם אין לו אלא של ראש בלבד, נברך על מצוות תפילה. אז נחזור, אדם שיש לו רק תפילין אחד, או תפילין של יד, או תפילין של ראש, אז מה הוא עושה? מברך על תפילין של יד אם יש לו רק של יד, או של ראש מברך על מצוות תפילין. ודווקא באונס גמור, אבל לא יבטל מצוות תפילין וציצית משום עונש כלשהו, כגון אנשים שצריכים לצאת לדרך שהתבטלים מצוות ציצית ותפילין וכדומה מפני חשש לגעגועים. לא תהיה כזאת בישראל לבטל מצווה. כן, כמו שאומר הפה לא יוצא, אדם שיוצא עכשיו הולך לאיזה מקום, ייקח איתו את התפילין. אני כמה פעמים הבת שלי לא הרגישה טוב, לקחנו אותה לבית חולים. אני כבר חזיתי את העתיד, אמרתי אולי יאשפזו אותה שם, אני צריך לישון שם, ואני לא סומך על תפילין של הבית חולים. אז אני לוקח איתי תפילין. לא תהיה כזאת בישראל לבטל מצווה או למעמד איסור חס ושלום, מפני חשש לגעגועים. כי מה אכפת לנו אם יצחקו עלינו הגויים, המה יאבדו, ואלף כמוהם, ואל יאבד אדם מצווה אחת, ואל יאבד אדם מצווה אחת קטנה. אז כמה שאדם צריך בכל יום להניח תפילין, אחי, זה מצווה גדולה. זה מצווה גדולה, גם ציצית זה מצווה גדולה, ונגיד אל תפספס. ואף אם לא נקיים מצוות בפניהם, אין בעוון, היינו חרפה לשכננו, לעג וקלס לסביבותנו. הרי היום אין לנו את הבעיה הזאת, אנחנו גרים ברוך השם בארץ, אין את הבעיה של גויים. ואדרבה, יש הרבה מאומות העולם שמחשיבים למי שמקיים מצוות ושומר תורתו. כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, והמתהללים בהלילים עושים תפילותם מפני כל. תראו, ראיתי ערבי אחד, לא אכפת לו משום דבר שבעולם. הוא מתפלל את התפילה שלו, לא אכפת לו משום דבר. באמצע הרחוב, שם את השטיח, הקרטון, שוטף את הרגליים שלו, נכנס לאיזה בניין, שוטף את הרגליים והידיים ומתפלל, לא אכפת לו מכלום, הוא לא מתבלט בשום דבר שבעולם. הוא מתפלל לפני השם. לכן גם אנחנו בשם אלוקינו נזכיר ונקיים מצוותיו. גם אנחנו לא צריכים להתבייש משום דבר שבעולם. ולכן גם אנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר ונקיים מצוותיו, כדעת מה לעשות כדגד מלאכים ולא נבוש. למה לא נבוש בעולם הזה ולא נקלם לעולם הבא. אז אדרבה ואדרבה. גל, שאלת אותי מה זה הווה, אז כאן אמר, זה הדבר הזה, לא להתבייש משום דבר שבעולם, לעשות את המצוות, כן, בשמחה ובאהבה, ולא להתבייש משום דבר שבעולם, כי אנחנו עבדי השם יתברך, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לעשות את מצוותיו בחשק ובאהבה, ולא להתבייש משום דבר שבעולם, כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו שכר טוב בעמלנו. אז אנחנו הגענו לסוף השיעור, אנחנו נברך את כל הקהל לשבוע טוב ומבורך, שנזכה לעשות רצונו כרצונו, ושיהיה לנו שבוע מבורך, שבוע טוב, ובא כל מכל כל, אמן כן יהי רצון. כל טוב.